אם אתם רואים פרסומת לבנקים, איזה שיר, תדעו לכם ששם זה הכסף. מי שרוצה לקבל תמלוגים על היצירה שלו, על מילים ולחן, צריך להיות רשום באקו"ם, ואקו"ם עושים איזושהי חלוקה, פעם בכמה חודשים הם עושים חלוקה על כל מיני השמעות. אז לצורך העניין, מי שמשמיעים אותו הרבה בהשמעות פומביות, זה נקרא באירועים, בחתונות, בקניונים, דברים כאלה, אז הוא יקבל בפעימה הזאת יותר כסף, ומי שמושמע יותר ברדיו, זה פעימה אחרת, ואז הוא יקבל כסף על ההשמעות. כי בעצם כל תחנה משלמת בהתאם לאיזה תחנה היא, אז היא משלמת סכום שונה פר דקה. אירועים פומביים, אז זה משתנה מאירוע לאירוע וסוג האירוע וכמה אנשים היו בו ודברים כאלה, אבל בסוף, ברגע ששיר מושמע הרבה, אז יש יותר תמלוגים, וכמובן זה מתחלק בין הכותב למלחין, ויש גם תמלוגי מפיק בתוך הדבר הזה, זה דברים שצריך לדעת ולהכיר מראש כדי לא להיות מופתעים. והאמת שהכסף האמיתי בתמלוגים, הרבה פעמים הרבה יוצרים יגידו שהוא מגיע מזה שלקחו את השיר שלך לפרסומת, זה הכסף הכי גדול. אבל אנחנו לא פה רק בשביל התמלוגים, אז פשוט תיצרו את מה שאתם רוצים, והלוואי שזה גם מתפוצץ.